רבותיי, כותבים ספרי המקובלים שאדם שרוצה שיהיה לו הגנה, שיקח עמו זעתר, ייקח זעתר כשר לפסח, כי אם הוא קונה תבלין או צמח, ישים בחדרי הבית, ישים בתוך שקית, ישים באחד הפינות של הבית, וישים בתיקים של הילדים, ובתיק של עצמו, ובכיס. וזה שמירה והגנה, ככה כותבים גדולי המקובלים, כך כותב מרן הבן איש חי, ועוד ועוד. לכן, רבותיי, כדאי לשמור לצד צדיקים, גם כשאנחנו לא מבינים את העניין, ויש כאלה יגידו זה שטויות, וזה, רבותיי, כל מה שאמרו חכמים, זה הכל הם קיבלו משמיא, קודש קודשים. לכן, רבותיי, תשמעו לי, אתם רוצים שלא, אף אחד לא יתקרב אליכם, לא מזיק, לא מחבל, לא כלום, שימו זעתר בכיס, אבל מה? שיהיה כשר לפסח. מי שקונה תבלין, שזה יהיה כשר לפסח.